אומר רבנו בכלל, אהובי אחי חזק ואמץ מאוד. אחוז בעצמך בכל הכוחות להישאר קיים בעבודתך. ואל תחוש ואל תסתכל כלל על כל הנעל וכרוצה בזה. שאומר לך מילה אחת במוח, השם לא מקרב אותי, השם כל הזמן לידך. כל עוד אתה חי, מי שמפמפם לך את החיות ואת הנשמה, זה קודש הבריחו. הוא אוחז אותך כל רגע ורגע. ואם אתה רחוק מאוד מאוד ממנו יתברך, נפלת לקליפה הכי גדולה. לא יודע למה. נסעת לארצות הברית, שמשמור לא יודע מה עשת שם. ונדמה לך שאתה פוגם בכל שעה, ממש נגדו יתברך. לא יודע אם אתה נמצא עכשיו. אם כל זה כזה, כנגד זה תדע, שאם הנחת תפילין פעם אחת, כי אתה כל כך מגושם, הלכת עם ה... לא יודע עם מי, השם מרחם. אז תדע לך, אומר רבנו, עם כל זה כתדע שאיש כזה שהוא מגושם כל כך, כל תנועה ותנועה שהוא מנתק עצמו מעט מן הגשמיותו ופונה להשם יתברך היא גדולה ויקרה מאוד מאוד. אדם נמצא בתוך הבוץ, בתוך הקליפה הכי קשה, פתאום מרים את הראש מתוך הבוץ, אומר השם, אני אוהב אותך, חוזר לבפנים. אבא לא שמח בזה? אבא לא רוקד? לפני שבועיים פגשתי איזה יהודי שהתחתן עם נוצריה. אמרתי לו, תניח תפילין, זהו, רק תניח שמה ישראל תוריד. הוא הסכים. הוא אומר לי, איך, אני עם נוצריה. מה אכפת לך אתה? אתה תעשה את עבודת השם, לאט לאט אתה תדאג, תראה, כל הבית שלך ישתנה. והוא מניח, כל יום מתקשר אליי, זה השיר אחד מחוץ לארץ. כל יום מתקשר אליי, הנחתי תפילין. אבל אני, כולם נוצרים פה, אל תדאג, תמשיך. כי האדם שהוא מגושם כל כך וכל תנועה ותנועה שהוא מנתק את עצמו מעט מגן שמי הגשמיות אותו. אתה יהודי, אז מה התחתת עם נוצרה? אין חתונה עם נוצרים. אתה רק הולך עם נוצריה. השם ירחם. לאט לאט אתה תראה שהמצווה הזאת תוזיז אותך לקדימה. זה נקרא מה שאומר רבנו. אני אמשוך אותך מהפאות, פאות זה קצה. תעשה איזה מצווה אחת, אל תדאג. אני כבר אמשוך אותך. אני אמשוך אותך, אל תדאג. אומר רבנו, כל תנועה שהוא מנתק את עצמו מעט מן גשמיותו, הוא פונה להשם יתברך, היא גדולה ויקרה מאוד מאוד, ואפילו נקודה קטנה מאוד. שמתי רק תפילין שלי, את זהו, לא מוכן יותר. איך אמר לי אחד, לא מוכן להניח תפילין. אמר לי, כשאני מניח תפילין, אני מרגיש שהורגים אותי, אני משתגע מזה. לך, תקפל, תוריד. אמרתי לו, אני מוכן שאני אקפל לך והכל, אני אבוא לך לבית, תקפל, אתה רק תשים. לא, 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 זה קשה עליי, לא מוכן. אמרתי, יודע מה יש לי הצעה בשבילך. תניח את התפילין בסלון, תפתח אותם, שים אותם עם הקופסה ככה בטוח, ותשאיר אותם ככה, רק תעבור, תסתכל עליהם. כמו שהרבי מלובביץ' אומר שאדם מציע למישהו להניח תפילין, אף על פי שהוא לא רוצה להניח תפילין, הוא היה אומר את זה לבחורים שלו שהולכים להניח תפילין. אתה בא, אדוני רוצה להניח תפילין? לך, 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 לא רוצה להניח תפילין. עצם זה שעכשיו הוא חשב על הקופסה עם התפילין, הוא ראה את התפילין, זה כבר מחשבה טובה. לנו, לא, אנחנו לא מבינים מה זה עושה. אבל יהודי כזה שמנתק את עצמו, והוא כל כך מגושם, ופתאום הוא חושב על תפילין לשנייה אחת. אתם לא יודעים מה הוא פעל בעולמות. אומר רבינו, ואפילו נקדה קטנה שהוא נעתק מגשמיותו אליו יתברך. שסיפרה לי אתמול, שהיא באה לבית, הייתה מתה לדבר ראשון, הרע לזה מישהי, עם בעלה. אבל מה היא נתקעה את עצמה? אמרה לה, לא, אני כל הזמן מדבר, תושב, אף פעם לא בא לי לדבר. לא רוצה לדבר, אני אעשה את זה להשם, תן קורבן להשם יתברך. אתם יודעים מה זה רבותיי? כשאדם שומר את הפה שלו, אומר, אני לא מדבר איתי אשתו, עם אשתי ראשון הרע. אז היא פתחה את הוואטסאפ והקריאה לו סיפור מהזה שלנו. אתם יודעים מה זה? וואי, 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 וואי. ואפילו נקודה קטנה שהוא נעתק מגשמיותו אליו יתברך. הוא רץ בזה כמה וכמה אלפים פרסאות בעולמות עליונים. יהודי לא שומר תורה מצוות, בא לשמוע קידוש. אז איך התלמידי אומר לי, אבא, הוא נוסע פשר, אז מה? ברגע זה, בארבע דקות האלה, בחמש דקות, הוא נעתק. מה גשמיות?
קצת זה לא טוב, זה המון. בעולם הזה, במיוחד בדור שלנו, אי אפשר לשפוט כלום, אף אחד. אף אחד. מי ששופט, אוי ואבוי לו. אל תשפוט אף אחד. לעולם לא תשפוט אף אחד. תשפוט רק את עצמך. בלילה, ריבונו של עולם, אני ככה וככה וככה. אבל לשפוט אחרים, אתה לא יודע מה עובר עליו. אם אתה לא מכיר את הגלגול הראשון שלו, ממשה, מאדם הראשון, עד עכשיו שהוא הגיע את כל הגלגולים שלו, שתוק. כי אתה בעצם דן את עצמך. אתה עושה רק רע לעצמך. הקדוש ברוך הוא שונא שמדברים על הילדים שלו. אומר רבנו, כאשר תבין היטב מן המעשה של צדיק שהתגבר עליו מאות העצבות. אדם צדיק. עובד השם, צדיק, הקדוש, אחד הצדיקים, רבנו מספר עליו. התגבר עליו העצבות. מה זה, אני עובד השם, פיקוד השם נשאר ממסמכי לב, מה קורה פה? ואז הוא נזכר, בוא'נה, אני יהודי. אני יהודי. אותו צדיק ככה, זה הסיפור. הוא נזכר שהוא יהודי. וואלך, אני יהודי, מספיק לי, אני נפש שלא קמל ממש. רק על זה אתה צריך לרקוד. רק על זה אתה צריך לשמוח. ועל זה ישמח מאוד ויחזק עצמו בשמחה תמיד. אומר רבנו, כעצבות מזיק מאוד מאוד. גם ברוחני וגם בגשמי. כל מי שעצוב שידע שהמחלות מתחילות לקנן בו. עצבות זה כמו לעשות חתך ולהגיד לזבוב, בוא תטיל פה רימה. אותו דבר. מרגע זה מטילים בך רימה, סמך מהם, כן, כל מיני. למה? שתכף שאדם רוצה להיכנס בעבודתו יתברך, אז תכף היא עבירה גדולה שיש לו עצבות. חס שלום, כי עצבות היא סיטרא אחרא. אומר רבנו, והשם יתברך שונא אותה, השם יתברך שונא עצבות. אבל איך, אני לא יכול לשמוח, אני לא יכול, לא, לא. אשמח. איך תעשה לך נס קפה, קח כמה קוביות שוקולד, שב במרפסת. דבר עם השם, תגיד, הלאה, קשה, למה אני עצוב? תן לי שמחה רבה. תן לי שמחה, דוד המלך, כל הזמן אומר, נתת שמחה ליבי, תן לי שמחה, אבא, תן לי, תראה איזה, הורדת אותי לעולם הזה. מה קורה עם הנפש שלי? אז אני יכול להגיד לך שהשם אומר לך, יש לך מלא אבונות, יש צדיק, אני לא יכול לתת לך הוראות. אז אתה תשמח בכוח. כאלה שמחה בכוח מסלקים את כל המזיקים, רבותיי. כל השלים שיושבים לך על הלב. אבל זה קשה, נכון? זה כמו בן אדם של 200 קילו שיושב עליך. אתה לא יכול לקום. אבל אם אתה תתנגד ותזוז ותשתדל, גם יהיה לך סייעתא דשמיא מלמעלה. כשאדם נכנס לעצבות, כל הזמן, זה עצוב. וואי, איזה עצוב אני. אין לי זה ואין לי זה, הוא לא מסתכל מה יש לו. אחד יש לו וילה בסביון, סיפר לי, הרב, אני לא זה ואין לי זה ואין לי ילד, אין לי ילדים ואין לי... ואין לי... בוא, אמרתי, בוא רגע, בוא. עצבות, עצוב, סביד אותי פעם לבית שלו, איזה עצבות. מה זה כל הבית הזה? יש לך תיאטרון בבית, לא יודע מה, מה? נוסע עם קולנועית בפנים. חיים שלי נסעתים קולנועית בתוך בית. יש לו כמה ספרים לאורחים, שיסו איתו למגרש הזה, מגרש הספורט, מגרש זה, טניס. ועצבות. אז אמרתי לו, בוא, לפני שאתה נכנס לעצבות, מה אין לך? בוא נראה מה יש לך. בוא, תשב, בוא נשב ביחד ונכתוב. בוא נראה, יש לך קולנועיות, יש לך, ברוך השם, קורך אותי עם הרגליים. יש לך אוכל, ברוך השם. יש לך כסף, ברוך השם. יש לך חברה, ברוך השם. יש לך עובדים, ברוך השם. אתה לא חייב לאף אחד כסף, ברוך השם. יש לך מיטה לישון, ברוך השם. כיסא, שולחן לאכול, מטבח יפה. יש לך אישה, ברוך השם, ברוך השם. אז בינתיים אין לך ילדים, מה לעשות? אז כל מה שיש לך, אתה מתביית על העצבות. בבקש, במשהו עולם, תן לי. אני אומר לה, למה להיכנס לעצבות? מכאן אתה נהיה חולה. מרגע שאתה עצוב, אתה נהיה חולה, צדיק. טוב רבותיי, חייבים לסיים פה, צדיקים, מחילה. זה חלק ב'.